למה לעבוד עם לב? לעבוד עם לב כי דבר ראשון עיצוב מוכר, והעיצוב של לב יש לו יכולת לקחת את העסק ולמצוא את הייחודיות שלו. לא הייתי בטוח שתמיד עיצוב מוכר, אבל עיצוב כשאנשים עוברים ליד החנות שלי, עוד לפני שהם מסתכלים בכלל מה יש בחנות, הם דבר ראשון מסתכלים על העיצוב בחנות. והיא כל כך נקודת אור באמצע הרחוב שהיא אוטומטית מושכת אליה אנשים. אני לא אשכח שהסרנו את העלות מהוויטרינות, אנשים פשוט הגיעו לחנות לפני שהם בכלל הכירו וידעו מה זה, כי היא פשוט כל כך יפה. לעבוד עם לב הייתה חוויה כיפית, כי הוא עדיין ילד בנשמה, אז זה כיף לעבוד עם מישהו שגם יודע להתבדח שצריך ולקחת את הדברים באיזי ולהרגיע את היזם שהוא מאוד מאוד לחוץ, וגם הוא יודע להיות רציני בפגישות עבודה שצריך להיות רציני. אז זה באמת, ומעבר לזה, השירות שהוא נותן זה באמת לא רגיל, זה לא בסטנדרטים שאנחנו מכירים פה.